אחיך ושונאיך וכל מבקשי רעתנו, כי כרתו, תרום ידך צריך וכל אויביך יכרתו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי האדמה. אמן. אמן. זה אומר? כל שוחד שכם הפיר. מי שרוצה לזרוק בדבש, יגרוק בדבש. שחר. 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 טופו טוטו. אשר מתחיל על השחור. לראש השנה, בראש השנה. לה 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 אשר שירים על ראש השנה. תחיש על גפי. ענת רוצה מוסקה אחת? תכף אני אקח. אני שחר. שלום אמא. שחר. היא תמיד את הדבור שלה. מי יושב בסוכה? שלום, תעשי שלום. תעשי שלום. שלום, שלום. שלום שחר, אם לא תוכלי כל זה היום, יהיה רע מאוד. זה תרביץ לי פוקוס. מה זה בדיוק? אבז. באמת אבז או... אבז. או פגיל. צורה של ברבז. מה זה זה? מה זה? עוף. זה עוף או עוף? לא חבל? שימי, שימי לי פה. מה היה שמחה? היה כל המגמן שלי. עודד? כל דבר? לא פיצ'ר, לא פיצ'ר. שחר. שחר, תעשי כפיים. כפיים. כפיים, תעשי כפיים. אבא, אתה לא רוצה לבשר. הנה, כפיים. יופי, כל הכבוד. פוצ'וצ'ו. בואי נעשות את שירי הסבא. מה ידע גדולה? חי, חי. שחר, שחר. עודד אמר משהו ואצלי אמר משהו. זה לא חריף, זה בטוח. סתם אמר. לי זה חריף, יש לך בעיות? מודד? מודד? מה? תסתכל. יש פה קצת מהחריפות, אבל זה לא חריף. מרגישה את הצים כזה בלשון. איך אנחנו דומים? אבל עודד אומר שאתה... לא. מה? לא. קשה! זה מתוק לאללה. הוא גם צודק. מי זה שיקה שחר? הוא לא מתוק, זה פשוט מהסמכות שלו. כן, הוא סתמיד. ענת, מה יש לך להגיד? ענת, אמא?
מה יש לך להגנתך? בית המשפט? סתם. להגנתי, להגיד לכם, תתנו לי לאכול בשקט. הנורה האדומה של המצלם דולקת? כן. הבקבוק מסתיר את שחר. איך? כן, מה? גמרת עליה עם הנורה. עוד יותר. גם הבקבוק שלה מסתיר אותה. אחלה את כל הבקבוק. תוציא לה את זה, היא לא תאכל את זה. שחר טעים? יש שיקה שחר. איפה אומה? עכשיו זה פינוק. נפל. שחר, נתת בזפל. אתה למה אתה לא חבור כולן? אמא, גמרתי את חצי אוף. באמת למה אתה רואה שתיים, אני לא צריכה להתקיד, אני מראה שזה תמיד. לא, לא, לא. לא, אמא, אל תקנה כלום. זה רע. אמא? כי אחרי זה מסתכלת עליך חודשיים. שחר, תתני לי שיקה. אבא? איך זה להיות סבא? סבא בובה. ענת, ללוס בלפה סגור. ענת, אני קניתי כנפיים. נעמי? קניתי כנפיים. קצת לבלות היום? לא, תרי, זה לא כפה. כן, כן, בטרי, תרי ומתומלן. נעמי, את חוזרת לפה? אבל זה כנפיים קניתי, לא עוף שלה. אז קניתי כנפיים בעורת הגרין. מה זה? האמת שזה באמת יקר. מה זה ככה? אבל בשביל זה זה כאילו... קוקו! תראה את עצמך. מה זה? מה, את לא אוכל אותו כלום? לא אוכל אותו כלום. הוא לא בא לאכול? הוא משחק לי אותה בצנון. כן. שחר! שחר! מה? זאת אומרת, אח, והיא לא אוכל בחקים. שחר, ענתי, תערוץ לי את הקישוטים! אין מה לעשות. אין מה לעשות. שחר, איזה טוסיק מרופד! מה? אני לא יודע אבל. עכשיו אוכל לך אותו, אני אוכל לך אותו, אני אוכל לך אותו.